צהריים טובים וברוכים הבאים לסטודיו לאמנויות הבמה בתיאטרון חולון. אני שמח לארח היום את ליאור אשכנזי. רגע, איפה גדלת? ברמת גן. וואלה, גם אתה רמת גני? כן, למה מי עוד? אני. איפה? נו, עכשיו הסתבר טוב, אני מתעלם רגע מהקהל. איפה גדלת ברמת גן? בנווה יהושע. איפה זה נווה יהושע? זה באלוף שדה, רמת חן. בצד הזה של רמת גן. זה הצד הלא מוצלח ליד הפארק לאומי. כן, כן. זה אזור טוב. של הווילות ליד... לא, זה לא הווילות. זה מול הווילות. זה הרכבות ליד. הרכבות ליד. פעם ראשונה שראיתי אותך, זה היה בערב קריאה בבית לסין, והופתעתי. הופתעתי כי ראיתי שאתה קומי. עכשיו, בדרך כלל קומיים זה אנשים, אתה יודע, שמנים, מעוותים, עם גיבנת, ארוכים עם אף ארוך. זאת אומרת, אצלך יחסית, כן? יחסית הכל במקום. פונקציונלי. זה מפתיע. השאלה היא, איזה תפקיד היה לך כילד? זה היה הישרדותי, האזור שבו אני גדלתי, והייתה השכונה שלנו והייתה השכונה ליד, ותמיד היו קרבות כאלה, ילדים היו הולכים מכות, ואני זוכר שאני זה שהיה תמיד רץ לקרוא לכולם, זאת אומרת, אני לא... אתה היית מזעיק. אני תמיד הייתי בורח מהמקום הזה של מכות, כי כאב, איכשהו אני נורא בורח מכאב. בסרטים, כן, יש ללכת על המים, יש סצנה מאוד... נכון, נכון. ברכבת התחתית, עם נאו-נאצים ככה, כן, מכות הוליוודיות כאלה, נורא, כאלה. ושם לא הפריע לך, לא עשה לך? לא, זה מסגרת הדגור. לא הייתה לך בעיה. גם לא כואב, זה לא כאב. נחל, רגע, מה, צנחת? אבל זה יכול לכאוב. שמגיעים אז איך צנח... ולא הייתה לך בעיה לצנוח? לא הייתה ברירה. אתה יודע, כאילו כל ההתנהלות הזאת בצבא הייתה כי... אני יודע... לא הייתה ברירה. כי אני זוכר כאילו טירונות נגיד, אני זוכר זה חצי שנה טירונות, וכל מה שאני זוכר מזה זה בכי, כי אני זוכר שבכיתי לילה, הייתי בוכה. הייתי פשוט שוכב בדבר הזה של ובכיתי. מדהים, לא? אני אגיד לך למה... יש בך משהו שמצד אחד משדר, מה שאמרתי, איזשהו כוח, ומצד שני גם פגיעות. והיחסים ביניהם, כאילו מה שאתה מספר על הצבא, כאילו, לא מסתדר לי מהעניין של העוצמה, אבל מסתדר לי מהעניין של הפגיעות. כי אני לא רואה אותך בוכה בלילה. אני בוכה הרבה, אגב. ולא רק בלילה, אתה אומר. בתור הישראלי, הצבא, תפקידים כמו איש מוסד, חוקר משטרה, תפקידים מהסוג הזה, חשוב לך להעביר בדמות איזושהי אמירה? כשאני הייתי רואה סרטים בטלוויזיה, אז נגיד כל המערבונים וכל הסרטים שהיו מקרינים, אז הגיבורים, הם תמיד גיבורים. אתה יודע, גיבור קולנועי הוא... אין עליו. זאת אומרת, זה סופר הירוס כאלה, זה לא באמת, זה לא אמיתי. וידעתי שאת זה אני לא רוצה לעשות. אני ידעתי שלדמויות שאני הולך לשחק, מה שלא יהיה, גם אם יהיו סוכני מוסד, כן? יהיו להם פגמים. חייבים להיות להם פגמים, לא יכול להיות, אין בן אדם מושלם. כשאתה עובד על תפקיד, אתה מקבל טקסט, מילים. הפעולות הראשונות שאתה עושה. אני מתחיל מבחוץ. אני יותר משמין לתפקיד, או אני חושב שזה צריך להיות תפקיד יותר... אני צריך לרזות פה, אני נורא אוהב לעשות את זה, אני מגלח את המפרצים פה, בשביל שזה כאילו סימני התקרחות כאלה. כשאני רואה את הדבר הזה, כשאני רואה את מי שמולי בעצם, משם אני מתחיל לעבוד. כלומר, ואז גם... באופן טבעי, הטקסט מתלבש יותר טוב, זה ככה הוא מדבר, ככה הוא... מה שראיתי אז בערב קריאה, עובר משהו של הרבה קסם, ונורא בקלות כאילו הכל בא לך. כשאני רואה שחקן עובד, זה משגע אותי. יש שחקנים שנורא אוהבים להראות כמה הם ככה מגוונים, ואם אתה כצופה רוצה להיות שם איתם ביחד על הבמה, עשית את העבודה. כי זה מכניס אותך לאיזשהו סוג של סיפור, ואתה שוכח, שזה בעצם שקר. אתה אמור להאמין לזה. אז אני משתדל שהכל ייראה נורא קל. אני למשל נורא אוהב לעשות על במה, וזה משהו שבדרך כלל לא נהוג, לפסוסים. יש איזשהו סוג של, בלי שתשים לב כצופה, סוג של מניפולציה, אפילו אפשר להגיד. כי מה שנראה לך נורא קל,
זה מתוכנן, אתה אומר. הוא מתוכנן עד הגמגום האחרון, באמת. זה הכל מחושב. אז בגלל זה יכול להיות שזה נראה, אתה יודע, זורם. אני עובד נורא קשה, תאמין לי. אני עובד נורא קשה בחזרות, אני שונא חזרות אגב. שחקן בשם אלברט כהן שהוא אמר, אני נורא אוהב תיאטרון, חוץ מחזרות והצגות. אני רוצה שתבינו, משחק זאת עבודה קשה, שחורה, לא זוהרת ולא מתגמלת. לגמרי לא. בשביל להיות שחקן, אתה צריך לרצות להיות שחקן. זה הכל. צריך לרצות את זה, באמת אבל לרצות את זה ולסבול. כי זה בעיקר המון, באמת, מעטים השחקנים המרוצים בארצנו. קיבלתי זעזוע מוח. קטע יפה, קטע מצוין. זה היו הרבה טקים שם. כן?